מיינקראפט טלפתיה עם גיא. let's go. אוקיי. יאללה. שתבחר את הבלוק הזה. אני אבחר את... יאללה, אתה בחיים לא תבחר את זה. 3, 4. או. מה זה? אין קשר בין שתיהם, אבל... אני לא יודע מה זה, אחי, זה כאילו מדף ריק? נראה לי, כן, יש לי. זה לא כזה קשור, אבל... יש לי, חבר'ה, יש לי. אני אהיה גאון. אוקיי, חברים, יאללה, קדימה. אוקיי, חברים, עכשיו, יאללה, אתה לוקח? לי יש. אוקיי, הוא עשה פקודה. אוקיי, חבר'ה. 3, 4. אוי, זה הטוב. יש רק נראה לי אפשרות אחת. אתה הלכת לכיוון שלי ואני על שלך. יוש. אני לא יודע. שלי לא קשור בכלל, אבל איכשהו אני חושב שאתה גם תשים את זה. לא יודע, חבר'ה. נו, יאללה, אחי. 3, 4. יש, חברים.